אבא, זאת אני אבתי. יש לי שיטות. הלו. נועה! הלו, מה יש לך? וידאו. רגע, כדי לצפות בסרטון. מה קרה? מי זה? זה פחד אלוהים שאני לא יכולה על זה בלילה. לא, ומה עם האף? אין, די דפקה. תעיפי לי אותו מהפרצוף. מה קורה, קלטי? נועה התקשרה, מי זה? מה זה? מה זה? חבל על הזמן, כי אמרתי מה קרה לנועה קירל. מה, היא לא עשתה ספם? הלו, מי זה החתיך הזה? נועה, נראית מעולה. לגעת. מתאים לך חיזוק כל הזמן. אוף, למה אתה חייב להרוס? אני לא מבינה.